קבלי אימון מינימליסטי ששרירי הבטן שלך יתפוצצו החוצה לתפארת מדינת ישראל, ויהיה לך כיף ללבוש בגד ים ושורט קצר. אפילו בגיל 20, את יודעת, לא הייתה לי בטן כזו, והתאמנתי בחדר כושר שעות, והרגשתי רק שחיקה ועייפות. אמרתי, לא יכול להיות. הפכתי למאמנת כושר בעצמי, ואלו טכניקות שלמדתי אצל אלופי העולם המאמנים הכי טובים בעולם. אז יש לנו כאן את קטרבל סווינג ועבודה בפלנק. מה שחשוב לעשות זה קור אקטיביישן, גיוס שרירים מרבי, שיעזור לגוף שלך לעבוד כמכונה מסונחרנת. את מקרקעת את הרגליים, נועלת ארבע ראשים, מקבצת ישבן, מיישרת כתפיים, אוספת את הבטן, לוקחת את הקטרבל, שוברת את הידית, ובעזרת דחיפה מהגן דוחפת אותו קדימה. וככה את יוצרת נדנדה. בעבודה בפלנק, להבריג את הידיים, לקבץ את הרגליים, לקבץ ישבן,